בדרך להסכם, הוול סטריט ג'ורנל מדווח כי ארצות הברית וסעודיה סיכמו על קווי מתאר לעסקה עתידית בין ישראל לסעודיה. במסגרת ההסכם, ישראל תידרש לבצע פשרות משמעותיות לפלסטינים, וריאד תקבל סיוע בגרעין אזרחי וערבויות ביטחוניות מצד האמריקאים. השר לביטחון לאומי איתמר בן גביר מנע מחבר הכנסת אחמד טיבי להיפגש עם העצורים הפלסטינים מהתקרית בכפר בורקה, וזאת בניגוד לח"כים יהודים שנפגשו עם העצורים היהודים. והמרוץ במפלגה הרפובליקנית מתחמם, פנס השתתף באימות הטלוויזיוני, דסנטיס תוקף את הנשיא טראמפ, האם מישהו ידיח את הנשיא לשעבר מכס המלכות. שלום לכם, ערב טוב, אנחנו יום רביעי עם תא הכתבים והמוסף היומי. נתעסק היום כמובן בדיווח כי ארצות הברית וסעודיה סיכמו על קווים כלליים לנורמליזציה עם ישראל. צריך לומר, הדיווח הוכחש לפני שעה קלה באופן רשמי על ידי הבית הלבן, אבל עדיין יש דיבורים באוויר על היחסים והמגעים בין שתי המדינות האלו. נתעסק גם בדרישה של בן גביר לפתוח בחקירה נגד חבר הכנסת אחמד טיבי, וגם שימו לב בזכייה בלתי נתפסת במיליארד וחצי דולר בלוטו אמריקאי. אבל אנחנו נתחיל עם המציאות כאן איתנו, ונדבר על העניינים הפוליטיים. שלום ליובל סגב, הכתב הפוליטי של גלי צהל. שלום יובל קרני, ערב טוב. ערב טוב יובל, בוא נתחיל באמת עוד רבע שעה, אמורה להיות מסיבת עיתונאים של שר האוצר בצלאל סמוטריץ', אנחנו נעביר אותה כאן בשידור חי בערוץ כנסת. על מה ולמה אנחנו יודעים, אני מניח שזה כמובן מתייחס אולי להחלטה שלו המאוד שנויה במחלוקת, להקפיא תקציבים לרשויות הערביות? כן, זה אמורה להיות מסיבת עיתונאים בנושאים כלכליים, תערך במשרד האוצר, יהיו גם שאלות לכתבים לשמחתנו, שזה גם כבר לצערנו לא ברור מאליו באירועים האלה בשנים האחרונות, וזה אמור לכלול התייחסות בעיקר באמת כנראה למה שקשור בחברה הערבית, בתקציבים, גם בעיריות, ברשויות הערביות, גם במזרח ירושלים, כל מה שקשור שם לסטודנטים. אני חושב שזה כן סיפור משמעותי, אבל זה בסוף, אתה יודע, החלטה לגיטימית של שר אוצר, גם אם היא לא החלטה חכמה, נכונה ביותר, עבור המשק, עבור היציבות, דברים כאלה, החלטה שמותר לו לקבל, אבל סיפור שבתוך עונת המלפפונים הנוכחית, שבה אין יותר מדי חדשות וחופש גדול וכו', זה תפס נפח תקשורתי ציבורי מאוד מאוד גדול, וסמוטריץ' צריך להתמודד עם הטענות האלה, ניסה לעשות את זה בכל מיני דרכים עד עכשיו, כתב פוסט בפייסבוק, תדרך עיתונאים, אבל נראה שהוא יעשה מסיבה עיתונאים הערב שתעסוק גם בזה, וגם כנראה כן. בעוד כמה וכמה נושאים כלכליים, אנחנו יודעים שזה לא הפורטה של הממשלה הזאת בשלב הזה לפחות. כן, זהו, אני חושב שהמשמעות של הסיפור הזה, היא בעיקר בגלל הביקורת שמגיעה על סמוטריץ' מתוך הקואליציה, מתוך הימין. שמענו את ראש המל"ל צחי הנגבי, ואת השר עמיחי שיקלי, ועוד שרים אחרים בליכוד, את ראש עיריית ירושלים משה אלון, שהתייחס לסטודנטים במזרח ירושלים. כלומר, סמוטריץ' חוטף פה מהבית, לא דווקא מהאופוזיציה או מהשמאל. נכון, כי בסופו של דבר אתה יודע, יש פה החלטה מאוד פרקטית של חיים של אנשים. הוא יכול להגיד שיש כאן איזשהו משנה זהירות, שהוא רוצה לוודא שהכסף לא מגיע למקומות כאלה ואחרים בעייתיים, ארגוני פשיעה, ארגוני טרור וכדומה, אבל יש מנגנונים לבדוק את הדברים האלה. המנגנונים האלה באמת לא היו מספיק טובים לאורך השנים, אבל הם השתכללו. ויש את הדרכים היום לבדוק את זה בצורה יותר טובה, ולכן התפיסה היא שפשוט נעשתה פה החלטה שהיא בעייתית. יש רשויות ערביות שצריכות כסף, אנחנו יודעים שכסף במקומות כאלה הוא כסף שמייצר בסוף עוד כסף, שמייצר עוד מקומות עבודה, שמייצר פחות אנשים שהולכים לכיוונים האלה של טרור ופשע, כי יש להם אלטרנטיבות, ולכן הביקורת פה היא בסופו של דבר, אתה יודע, ביקורת עניינית, זה לא איזשהו אירוע פוליטי שכולם נותנים גב לחבר קואליציה שלהם, אלא באמת מנסים להתייחס אליו בצורה קצת יותר, נקרא לזה, מעשית ופרקטית. אז זהו, יובל, אמרת עונת המלפפונים, אמרת ועדה לבחירת שופטים, שוב פרסומים, דיווחים על איזושהי פשרה של לוין כדי לכנס את הוועדה ולמנות שופטים, אם לא בעליון, לפחות בערכאות יותר נמוכות. מה אנחנו יודעים על זה? כי אני ככה קצת ספקן לגבי, אתה יודע, הרצינות של הסיפור הזה. כן, תראה, קודם כל למיטב ידיעתי זאת לא הצעה של לוין, זו הצעה שפרסמנו בתחילת השבוע כבר בגלי צהל ועושה מאז קצת עדים
והיא הצעה שמגיעה כן מכיווני הקואליציה, כן גם מכל מיני מתווכים אחרים בלתי רשמיים שמעורבים היום בשיחות שמתקיימות על אש קטנה. יש בה היגיון לשני הצדדים, יש לשני הצדדים על להרוויח באירוע הזה, אבל שוב, סביר להניח, כמו שאמרת, שהדבר הזה לא יתקדם בזמן הקרוב, ושלא נראה איזושהי התקדמות לפשרה עד שיגמר הדיון בבגץ על העניין הזה, העתירה שדורשת מלווין לכנס את הוועדה לבחירת שופטים. האופוזיציה, גם אנשי בית המשפט העליון, לא ירצו להתקדם עכשיו לכיוון פשרה, כי אם באמת השיח הזה יהפוך לשיח אמיתי, הוא עשוי לייתר את העתירה בבגץ, ורוצים שהדבר הזה יידון בצורה מסודרת. ואתה יודע, יש עוד כל מיני אינטרסים פוליטיים ואינטרסים תקשורתיים שקשורים לאירוע הזה, ולכן שוב, סביר להניח שאם נראה איזושהי התקדמות במתווה כזה או במתווה אחר, ושוב, המתווה הזה שאנחנו מדברים עליו הוא מתווה שעושה שכל לשני הצדדים, שניהם יצטרכו לעשות ויתורים, אבל גם לשניהם יש מה להרוויח, סביר שנראה את ההתקדמות הזאת רק בשלבים מאוחרים יותר לקראת החזרה מפגרת הכנסת, וזה כידוע עוד הרבה הרבה מאוד זמן. כן, בואו נתעסק גם בנושא שמעסיק בעיקר את החרדים, חוק הגיוס. הם עדיין עומדים על כך שחוק הגיוס יהיה חסין מביקורת שיפוטית, ככל הנראה באמצעות פסקת ההתגברות, שגם נתניהו וגם בקואליציה אומרים שבשלב זה אין תוכנית בכלל להעביר חוק הזה. נכון, כי בקואליציה יודעים בצורה מאוד ברורה שכרגע די בלתי אפשרי עבורם לעשות צעדים קונטרוברסליים, צעדים גדולים, כל דבר ינוצל ויתודלק על ידי המחאה, שבאמת מצליחה לעבוד בצורה מאוד טובה, לסחוף הרבה אנשים אחרי מסרים משתנים, לא רק סביב מה שקשור בחקיקה המשפטית עצמה, ולכן גם הנושא של הגיוס, שתמיד היה נושא רגיש בחברה הישראלית, יכול להפוך לעוד מקור לתדלוק והתגברות המחאה, ולכן, או פה התגברות, נתניהו לא רוצה פסקת התגברות באירוע הזה, גם לא רוצה חוק יסוד לימוד תורה, שגם הוא איזושהי דרך של חסינות משפטית שכבר נראית פחות סבירה, ולכן הניסיון של הקואליציה באירוע הזה יהיה ללכת בכיוון המנגנון של סמוטריץ' וגלן, שזה לתת יותר כסף באופן משמעותי למי שכן משרת, יותר הטבות, ואז אולי בגץ והגורמים המשפטיים יהיו מוכנים ככה לאזן את אי השוויון מהצד השני, זאת אומרת, על בסיס ההטבות ולא על בסיס החובות, אם באמת יגיעו למצב הזה, וזה מה שנתניהו מכוון עליו, אם הדברים יתקעו ולא יצליחו לעבור את המבחן המשפטי, אז הוא ילך לכיוון של החרדים. החרדים כרגע לא רוצים לחכות שזה ילך קדימה אחורה בגץ, רוצים לקבל את הפתרון עכשיו, וזה כרגע גם כן לא משהו שנראה באופק. יובל סגב, הכתב הפוליטי של גלי צהל, תודה רבה לך. תודה, תודה, ערב טוב. להתראות. אנחנו עכשיו אומרים ערב טוב לחבר הכנסת ניסים וטורי, הליכוד, שלום לך. ערב טוב. אני לא יודע אם אתה מעודכן לגבי הדיווחים האחרונים שפורסמו בוול סטריט ג'ורנל על התקדמות ביחסים בין ישראל לסעודיה באמצעות כמובן האמריקאים, נורמליזציה בין שתי המדינות, האם אתה מברך על המתווה הזה או על הכוונה להגיע להסכם? כן, תמיד זה טוב, הסכמים, ראינו את זה גם הסכמי אברהם, שהיו גם זה מבורך מאוד, כאשר, בעיקר כאשר לא לוחצים לנו לקשרים מיוחדים עם הפלסטינאים, so called פלסטינאים, כן? כן, זה מבורך כמובן. לא, אז זהו, אתה אז אני לא יודע, אולי מה המחיר? כן, אז זהו, מה המחיר, בדיוק. לא, לא, כי אולי פספסת בדיווח שישראל תצטרך לעשות גם פשרות בנושאים הפלסטינים. האם אתה מברך גם על זה? לא, אני לא חושב, תראו, השאלה היא מה זה פשרות. תיאום ביטחוני זה בסדר, כי אחד שיושב בוועדת חוץ וביטחון, אני אומר זה, אני מבין את הצרכים של ישראל, מצד שני, שום ויתורים, אין מקום לויתורים, הרי הרשות לא שולטת בשום דבר כרגע, ולכן אין מקום לדבר הזה, בטח לא שתי מדינות לשני עמים, או כל מיני סיסמאות ריקות מתוכן, שלא נתנו כלום על ישראל עד היום, חוץ מאלפי נרצחים. כן, אבל חבר הכנסת וטורי, אתה מבין שהרי האמריקאים, ככה תרשה לי בשפה יותר עממית, לא פריירים, וכשהם מדברים על איזשהו ויתור בנושא הפלסטינים, אני מניח שזה גם דרישה סעודית, גם דרישה אמריקנית, זה כבר לא תיאום ביטחוני. מדובר פה כנראה באיזשהו אופק מדיני לפלסטינים, שאנחנו ככה תקועים במסע ומתן הזה כבר הרבה מאוד שנים, בלי שקורה שום דבר. ידענו תמיד לשחות במגרש הזה, בעיקר ראש הממשלה נתניהו, כבר מומחה לעניין הזה. ידענו לשמור על אינטרסים של ישראל, וכך נמשיך גם בעתיד. יכולים לבקש כל מיני דברים, אנחנו יודעים שגם הערבים עצמם בראשות אבו מאזן לא מסוגלים לא לעשות שלום, לא להכיר בישראל, לא זה, כל דבר, קודם כל צבא מדרגה דרגה, קודם כל לעצור את כל התמיכה בטרור, את העברת כספים לטרוריסטים או שהידים כמו שהם קוראים להם, ולהתחיל להוציא את הספרי לימוד מהמערכות לימוד שלהם. יש הרבה
שלבים לפני שבכלל מדברים על איזשהו הסדר איתם. כן, אתה יודע, חבר הכנסת וטורי, יצאנו לפני שבועיים לפגרה, אבל כולם עסוקים עדיין עם המהפכה המשפטית, הרפורמה המשפטית, כמו שאתם מכנים אותה, ושמענו הערכות בקרב, בליכוד, אפילו מקורבי נתניהו, שהם אומרים שלא יהיה רוב בקואליציה ובליכוד להעביר את החוק לשינוי הרכב הוועדה לבחירת שופטים, אם זה יגיע באופן חד צדדי, כלומר, בלי הסכמות או פשרה עם הצד השני. תשמע, אני מסתובב הרבה גם בפגרה, בעיקר יש לנו פגישות. אתמול בערב ישבתי עם מספר חברים בכירים בשטח הליכודי, ויחד עם שר המשפטים יריב לוין, שוחחנו עם האנשים, הם אומרים בצורה נחרצת. אני אומר, גם השטח שלנו, גם אנחנו אומרים את זה. אי אפשר להתקפל כל הזמן, והחבר'ה האלה, שלא תומכים במהלך שבעצם כל השטח של הליכוד תומך בו. אני חושב שהם פוגעים בעיקר בעצמם. אני לא חושב שזה נכון כרגע לעת הזאת. כן, ככה לקראת סיום, חבר הכנסת וטורי, בעודנו מדברים, אני מקבל ככה איזה פוש מחדשות 13, אני מניח שתצא תכף בכל הערוצים. בגץ הוציא צו על תנאי בעתירות של עילת הסבירות. כלומר, בגץ מתערב ומוציא צו על תנאי. אני חושב זה מוכיח את עצם זה שאנחנו צריכים את הלכת הסבירות, בכלל את הרפורמה המשפטית, כי לא ייתכן שיתערבו בנושא של הכנסת, צריך להפריד רשויות, הם לא צריכים להתערב בחקיקה, אנחנו לא נתערב להם בפסקי דין ובהחלטות שלהם, וצריך להיות הפרדה, אי אפשר שכל פעם מחדש בית משפט העליון מנהל את הכנסת, אין נמצאים מעלינו. ולכן אנחנו צריכים את הרפורמה המשפטית, הדבר הזה... אבל חבר הכנסת וטורי, ממש לסיום, מה קורה אם בית המשפט העליון יתקדם כמה צעדים, אפילו אם זה דיון תיאורטי לצורך העניין, בית המשפט העליון מבטל את החוק, חוק היסוד שהכנסת העבירה, האם הקואליציה צריכים לכבד את החוק או לא? או את ההחלטה, כלומר? אני לא יודע מה, אנחנו צריכים לפעון מחדש מה עושים במקרה הזה. אני אומר שוב פעם, אנחנו חייבים ללחם על כך שתהיה הפרדת רשויות. אבל אתה לא אומר לי, אני חבר הכנסת ניסים וטורי, אכבד החלטת בית המשפט, כמו שכל פוליטיקאי, אתה יודע, התנהל ב-75 שנה האחרונות. אנחנו מכבדים את החוק במדינת ישראל. החוק אומר, גם חוקים שהם חוקי יסוד, הם חוקים במדינת ישראל, וגם אותם צריך לקיים. השאלה אם בית משפט העליון מחויב לחוקים שנחקקים בכנסת או שלא. או שהוא לא נמצא תחת החוק. אוקיי. ואני אומר עוד פעם, אנחנו לא רוצים ליצור מצב כזה שאנחנו לא נקשיב לחוק. זה ברור שאנחנו נקשיב, כן? אבל מצד שני, אנחנו צריכים להילחם על כך שתהיה משמעות לכנסת. אחרי זה, בשביל מה יש כנסת? חבר הכנסת... בגלל שהליכוד והקואליציה הזאת נבחרה, זה לא מתאים, אז את זה צריך לבטל עכשיו. אוקיי. כי הליכוד לא ראוי לקיים בכנסת. מה, על מה הם מחליטים בדיוק? חבר הכנסת ניסים וטורי, הליכוד, תודה רבה, ערב טוב. סבי אוקיי. תודה. טוב, אנחנו ממשיכים בעצם עם הנורמליזציה, הוקדמנו את המאוחר קצת, עם סעודיה, וול סטריט ג'ורנל מדווח כי ארצות הברית וסעודיה סיכמו על קווי מתאר לעסקה עתידית בין ישראל לסעודיה. על פי ההסכם, סעודיה תכיר בישראל, וזאת יידרש לפשרות משמעותיות בעניין הפלסטיני. עירייה תקבל במקביל סיוע גרעין אזרחי, כשארצות הברית תעניק מצידה ערבויות ביטחוניות לישראל. אז אם אנחנו בדרך להסכם, אומרים שלום לכתב המדיני של ישראל היום, אריאל כהנא. שלום לך, אריאל. שלום יובל לך ולצופים שלנו. אז קודם כל בואו רק נשלים את הדיווח, כי הבית הלבן, אני מבין, לפני שעה קלה בעצם מכחיש את הסיפור הזה, אז בואו תעשה לנו סדר, מה המשמעות נכון. של הדיווח בוול סטריט ג'ורנל, שזה עיתון יותר שמרני, לבין ההכחשה הרשמית של הבית הלבן. אוקיי, אז בואו נלך באמת מהסוף. דובר הבית הלבן, ג'ון קירבי, לפני ממש כמה דקות, בואו נקרא לזה שופך גלי של מים קרים על אותו דיווח בוול סטריט ג'ורנל שציטטת, וגם הדיווח עצמו, אני חייב להגיד לך, יובל, הוא לא כל כך מחדש ביחס לדברים שידענו. אולי החידושים שם זה רק שהם מדברים על טווח זמן של 9-12 חודשים, לטעמי שאפתני מדי ולא בר השגה, וגם מצטטים שם את מוחמד בן סלמן, יורש העצר הסעודי, כמי שאומר שהוא לא ממהר, במיוחד לא עם הממשלה הקיצונית שיש בישראל כרגע. אז תראה, עכשיו לפחות אני אנסה לתת לך את המצב הדברים כפי שאני מבין אותו. אוקיי. אוקיי, רצון הדדי, ישראלי, אמריקני, סעודי, יש, ונגיד לך אפילו יותר מזה, יש הרצון והתקווה שתהיה עסקה כזאת, שיהיו לה משמעות, באמת משמעויות גלובליות.
כי היא תסמן, וזה אני אומר לך עכשיו מונח שלא אני המצאתי אלא שמעתי אותו, היא תסמן לא רק את סוף הסכסוך הישראלי-ערבי, אלא אפילו את סוף הסכסוך בין העולם המוסלמי-סוני לבין מדינת היהודים. כלומר, זה מרחיק אותנו עד אסיה ואפריקה, אם תרצה. אבל הקשיים בדרך, יובל, הם גדולים מאוד. אני מניח שאתה מדבר על הקשיים, אריה, אתה מדבר בעיקר על הסוגיה הפלסטינית, או שאני קצת מפריז בחשיבות של הסוגיה הזאת, במשולש הזה, סעודיה, ישראל, ארצות הברית? אז בעיניי, גם הסוגיה הפלסטינית קיימת, והיא בהחלט מכשול. זאת אומרת, מוחמד בן סלמן יהיה חייב לקבל משהו שירצה, נקרא לזה, את הבייס שלו בבית, שמראה שהוא לא שכח את הפלסטינים. זה ממש, אני אומר לך באחריות, זה ממש לא נמצא בראש סדר העדיפויות שלו, אבל פטור בלא כלום אי אפשר. אז פה יצטרך לקבל משהו. אבל מעבר לזה, קודם כל, הסעודים עצמם, עלינו זמן להיכנס לכל הדרישות שלהם, החל בתשתית הגרעין, ברית הגנה עם ארצות הברית, כל אחד מהנושאים האלה הוא נושא כבד בפני עצמו. שנית, קשיים פוליטיים גם בישראל, גם בארצות הברית וגם בסעודיה כדי להעביר את זה. סעודיה בסוף, יובל, זאת לא איחוד האמירויות, מדינה צעירה עם המון סובלנות לפתיחות לעולם. יותר מודרנית, יותר מתקדמת, כמו שאמרת, אולי צעירה, אז לכן גם יותר מעודכנת. והסעודים ההפך, יותר עתיקים, יותר, הרבה יותר שמרנים, אז יש שם גם עוד פתיחות. התחילו להוציא תכנים אנטי-ישראלים מספרי הלימוד, ועוד מחוות בראשן כמובן הטיסות. אבל עדיין, לבן סלמן יש התנגדות קשה מבית לאפשרות של נורמליזציה עם ישראל, בלי פתרון של העניין הפלסטיני, ככה שזה מכשול פנימי שיש אצלו. מעבר לזה, כמובן אצלנו, אם נתניהו נותן משהו אמיתי בהקשר הפלסטיני, הממשלה שלו נופלת. אני לא רואה אותו עושה את זה. אגב, מה הוא יכול לתת, אריאל, או יותר נכון, מה הדרישות מישראל, מה זה הפשרות בסוגיה הפלסטינית, ומה נתניהו יכול לתת, ואם זה גם לא, אתה יודע, יכול להשליך כמובן גם על הרכב הממשלה, אולי הזדמנות בכלל איזה שינוי של הרכב הקואליציוני, אפרופו היוזמה הזאת. אז אני, זה כבר עניין פוליטי, יובל, אתה מומחה יותר גדול ממני, אבל אני לא רואה את נתניהו מחליף את הרכב הקואליציוני הזה עד שהמשפט שלו מסתיים. הוא לא ישים את גורלו, את עתידו בידיים של בני גנץ. אבל זה יכול לקחת עוד שנים, אתה יודע, ויכול להיות שהיוזמה הסעודית אפילו תהיה עוד קודם לכן. השאלה, האם זה משהו שבעל, האם זה בעל חשבון זה? אני לא, בוא, הלוואי ונגיע לרגע שזה אולי יעמוד זה כנגד זה. אנחנו מאוד מאוד רחוקים משם, אבל זה קושי פוליטי פנימי שיש בישראל, אולי יהיה בישראל. וגם בארצות הברית, יובל, כי כדי לאשר חוזה הגנה כזה, ברית הגנה בין סעודיה לארצות הברית, צריך לאשר אותה בסנאט האמריקני ולקבל רוב של 67 חברי סנאט. כלומר, הרבה מאוד חברי סנאט רפובליקנים שיתנו מתנה לנשיא ביידן דקה לפני הבחירות הבאות לנשיאות, גם זה לא פשוט. ולכן הרצון כאמור יש, אבל הקשיים הם לא פחות גדולים מהתקוות, אם נסכם את זה כך. כן, ככה לפני סיום, שר החוץ אלי כהן פרסם היום מאמר, גם כן בוול סטריט ג'ורנל, אם אני לא טועה, נכון? נכון מאוד. אז זהו, ושם הוא בעצם הציע איזה מודל, שיש גם את הסוגיה הגרעינית כמובן, שסעודיה תקבל תוכנית גרעינית למטרות אזרחיות, ישראל כמובן מתנגדת, והוא אמר, הנה, בדרום קוריאה, לדרום קוריאה אין נשק גרעיני, אבל יש לה מטריה גרעינית של בנות הברית שלה. מה המשמעות ששר חוץ ישראלי מעלה את היוזמה הזאת, ההצעה הזאת, באותו עיתון אמריקאי? רגע, רגע, אריאל, אנחנו נלצים לקטוע אותך. אנחנו חייבים לעבור לבצלאל סמוטריץ', הנה. בראשותי, מתקצבים את החברה הערבית בישראל במיליארדי שקלים, בזכות ולא בחסד. אזרחי ישראל הערבים זכאים לשירותים הטובים ביותר שלהם זכאי כל אזרח במדינת ישראל. החברה הערבית היא חלק בלתי נפרד במדינת ישראל, ואנו מחויבים להעניק לה את השירותים הללו. עובדתית, ממשלות הימין בראשות נתניהו נתנו את התרומה המשמעותית ביותר לתוכניות לצמצום הפערים בחברה הערבית. בעניין הזה אני עושה הפרדה מוחלטת בין הזכות של כל אזרח בישראל, יהודי, דרוזי, ערבי, בדואי או צ'רקסי, לשירותים הראויים, לבין ההתנגדות הנחרצת שלי לכל שיתוף פעולה עם חברי הכנסת מרם והרשימה המשותפת, שהם תומכי טרור, ובאופן קבוע מתייצבים לצד האויב בזמן מלחמה, כפי שראינו רק לאחרונה, במבצע האחרון בג'נין, במבצע שומר החומות ובמבצע מגן וחץ בעזה.
אני רוצה לפנות מכאן באופן אישי לאזרחי ישראל הערבים ולומר לכם, אני שר האוצר שלכם. אני מחויב לכל אזרחי ישראל ללא יוצא מן הכלל, בלי שום הבדל דת, גזע, מין או השקפה פוליטית. אני מאמין ואני פועל ביחד עם ראש הממשלה ועם חבריי לממשלה כדי שתקבלו את השירותים הראויים לכם ולכל אזרח בישראל, ועל מנת לשפר את השירותים והתשתיות ביישובים שלכם. עוד כשהייתי שר תחבורה, השקעתי תקציבים גדולים מאוד בתשתיות כבישים ותחבורה בחברה הערבית, מתוך אמונה שזה הדבר הנכון, וכך אני פועל גם כשר אוצר. ההחלטה הנוכחית שלי להקפיא תקציב קטן שמקורו בכספים פוליטיים קואליציוניים של מנסור עבאס, ולהתנות אותו ביישומם של מנגנוני פיקוח ובקרה, כדי לוודא שהכסף הזה יגיע אליכם ולא לגורמי פשיעה וטרור שפוגעים בראש ובראשונה בכם. זהו קודם כל אינטרס שלכם, פשוט מכיוון שאתם הנפגעים הראשונים שסובלים מכך. בימים האחרונים אני נתון תחת קמפיין פוליטי ותקשורתי ציני, בשל שתי החלטות תקציביות נכונות שקיבלתי בחודשים האחרונים, וכדרכם של קמפיינים הם נטולי עובדות ורבויי שקרים, פייק והסתה. הם עושים את זה פשוט כי זה הכי קל. זה חוסך את הצורך להתעמת עם נתונים, עובדות וטיעונים לגופם. אני רוצה לומר לכם שאני כבר לא נבהל מזה. עברתי מתקפות דומות גם לפני שנתיים, כשהייתי הראשון, ובמשך תקופה ארוכה גם היחיד, שזיהה את הסכנות הגדולות שבתנועה האסלאמית, תנועת בת של האחים המוסלמים, את הסכנות שבהקמת ממשלה שנשענת עליה ובחיזוקה בחברה הערבית. סכנות ביטחוניות וחברתיות ואסון לחברה הערבית עצמה ולמדינת ישראל כולה. היום כולם יודעים שצדקתי, כך יהיה גם עכשיו. יותר מדי שנים מדינת ישראל תומנת את ראשה בחול מול תופעות מסוכנות שהולכות ומתפתחות לנו מתחת לאף. מתעלמת ואפילו תורמת בעצמה להתפתחותן, לפעמים מתוך כוונות טובות. אתם יודעים, הדרך לגיהנום רצופה כוונות טובות. כך ביחס להתפתחות הפשיעה המאורגנת והפרוטקשן בחברה הערבית בשנים האחרונות, שכפי שאסביר תכף, המדינה היא אחד המחוללים היותר גדולים שלה, בלי כוונה. וכך ביחס להקצנה הלאומנית שהולכת ומתרחבת, למרבה הצער בחלקים הולכים וגדלים בחברה הערבית, לרבות בתוככי האוניברסיטאות, באמצעות תאים אסלאמיים קיצוניים שמסיתים לאלימות וטרור, נאבקים בחיילי צה"ל ומזדהים עם האויב בשעת מלחמה. וכשעוצמים עיניים, התופעות לא נעלמות. הן רק מחריפות, ואז מתפוצצות לנו בפנים, בדמות המספר הנורא של הנרצחים בחברה הערבית, למעלה מ-140 נרצחים, 140 איש ואישה, עם משפחות, עם הורים, עם אחים, עם ילדים, שנרצחו. הפרוטקשן שהולך ומתרחב, מטיל חיטתו ומרסק את הכלכלה בכל אזורי הארץ, או בדמות פרעות שומר החומות, שעלולות חלילה להיות רק הפרומו למה שמצפה לנו אם לא נתעשת ונחזיר את המגמה לאחור. עכשיו צריך להבין, חלק גדול מארגוני הפשיעה בחברה הערבית צמחו על מצע תקציבי המדינה. מרבית המאבקים המתקיימים היום בין ארגוני הפשיעה בחברה הערבית הם מאבקי שליטה וטריטוריה במשאבי המדינה האדירים שמושקעים בצדק, אבל לא בצורה נכונה בחברה הערבית. מאבקים על מכרזי בנייה ופיתוח, תשתיות, פינוי אשפה, גינון, הסעות ועוד. כשהמדינה השקיעה פחות תקציבים, לא היה על מה להילחם. אבל ככל שהמדינה משקיעה יותר, והיא משקיעה הרבה יותר בשנים האחרונות, יש הרבה יותר כסף להילחם עליו בעולם התחתון, קמים עוד ועוד ארגונים שמרחיבים בהמשך את פעילותם לתחומי פשיעה נוספים, כמו פרוטקשן, סמים, סחר ונשק ועוד, נלחמים אחד בשני, רוצחים אחד את השני, ופוגעים בחפים מפשע רבים. הניזוקים הראשונים מכך הם אזרחי ישראל הערבים, שחיים בפחד, נרצחים, ומפסידים את תקציבי המדינה, שבמקום להגיע לשיפור התשתיות והשירותים המגיעים להם, זורמים לארגוני הפשיעה והטרור. חלק גדול מהרשויות המקומיות במגזר הערבי נפלו שבי בעל כורחם בידי ארגוני הפשיעה שפועלים באלימות, מאיימים על בעלי התפקידים וסוחטים אותם כדי לזכות במכרזים באמצעות רשת סבוכה של חברות קש, אנשי קש, חשבוניות פיקטיביות ועוד. כתוצאה מכך, חלק גדול מהתקציבים המועברים לרשויות מגיעים לארגוני הפשיעה
ואף לארגונים ששולחים את ידם בהסתה ועידוד טרור. אני לא הראשון שאומר את זה. זה נכתב בדוח הירש, מנכ״ל משרד הפנים לשעבר שבחן את הנושא. זה נכתב עוד קודם לכן, בדוח חריף של אגף הביקורת במשרד החינוך ועוד. ולמרות שכולם יודעים וכולם מתריעים, עד כה לא נעשה דבר. היו דיבורים, היו הכרזות, אבל שום דבר לא השתנה. לכולם היה פשוט הכי קל והכי נוח להמשיך כרגיל. טוב, אלה היו דבריו של שר האוצר ויושב ראש הציונות הדתית בצלאל סמוטריץ' בשורה התחתונה. הוא לא חוזר בו מהחלטתו להקפיא העברת כ-400 מיליון שקלים גם לרשויות הערביות בצפון וגם לתוכנית סטודנטים ממזרח ירושלים. אנחנו סיימנו את תא הכתבים, יישארו איתנו, מיד ממשיכים המוסף היומי.